שלום רב. אלוף משנה במילואים, אפרים מיכאלי, בעיקר מודאג. הוא מודאג מהמצב הביטחוני בישראל, הוא מודאג מהמלחמה באירופה, משינויים כפי שהוא רואה במאזני הכוחות בעולם, ולאחרונה, אם אתם צופים במהדורות החדשות מישראל, סביר מאוד להניח שראיתם אותו מפרשן באחת מהמהדורות. בניגוד לפרשנים אחרים, זה נראה שהוא מקובל על כולם. הוא מופיע בתוכנית הבוקר של קשת 12, ביומן שישי של אלה חסון בערוץ 13 וגם בערוץ 14. מעבר לכך, הוא מתחזק דף פייסבוק פעיל, בו הוא מעלה מדי כמה ימים וכשהנושאים בוערים את הפרשנויות שלו למצב המשתנה. לאחר שמילא שורה של תפקידים בכירים כאיש קבע והאחרון שבהם היה נספח צהל ברוסיה, מיכאלי טרם מצא את עצמו בפוליטיקה, אבל האם הוא בכלל מעוניין? ואם כן, היכן? אז הערב בפרספקטיבה, אחד על אחד, עם מי שבגיל 17 הודיע לסבא שלו בגיאורגיה, בברית המועצות לשעבר, אני עובר למדינה שבה כולם יהודים. אז אני רוצה לומר שלום וברוך הבא לפרספקטיבה, מר אפרים מיכאלי, שלום רב. שלום רב, ערב טוב, רונן לך ולצופים ולמאזינים. אפרים, ברשותך, כדי שנכיר אותך קצת יותר לעומק, אנחנו בעיקר מכירים אותך מהמסך, מהפרשנויות שלך, תרשה לי להתחיל איתך עם סדרה של שאלות קצרות? בבקשה. אוקיי, אז נתחיל עם ככה. מי לדעתך, נכון להיום, אנחנו במאי 2022, הוא האדם הכי מתאים להיות ראש ממשלה בישראל? כנראה נתניהו. אוקיי. האם ישראל מתנהלת נכון לדעתך בנושא המערכה באירופה? בהחלט לא. אוקיי. אם היית יכול לחזור לגיל 17, עם כל מה שאתה יודע היום, עדיין היית עולה לישראל? כנראה שכן, אבל הייתי מצטער מאוד שעליתי. אוקיי, זה דרוש שהבהרה תכף. כשאתה מביט על הילדים שלך שיהיו בריאים והנכדים שלך שיהיו בריאים, איך אתה צופה את החיים שלהם בארץ? מובטחים או לא מובטחים? אני צופה בדאגה את העתיד של הנכדים שלי ושל העם שלי, ומאוד מודאג לעתיד לבוא פה בעוד 50 או 100 שנים. אוקיי, אז כשאלה משלימה למה שאמרת, עד כמה אתה מודאג ממה שקורה בארץ בימים אלו? בוא נגיד מסולם של 1 עד 10. 8 עד 9. אנחנו היום בפרספקטיבה מיוחדת עם אלוף משנה במילואים, אפרים מיכאלי, נספח צהל לשעבר ברוסיה, ואדם שמאוד מאוד מעניין לשמוע את הפרשנות שלו. מר מיכאלי וצופים יקרים, אנחנו מתחילים. אין הרמטיות ואלקטרוניקה שאני יכול לתקוף אותך ואתה לא יכול לתקוף אותי. בכל דבר בחיים יש הדדיות, הדדיות בהתקפה. כן. אלוף משנה במילואים אפרים מיכאלי. היינו מסכימים? כנראה שלא. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו כאן בספשייל עם מר אפרים מיכאלי. אפרים, לפני שנדבר על מה שקורה היום, תרשה לי להתחיל איתך ממקום אישי? בבקשה. קח אותי למעמד הזה, לרגע הזה שתיארתי בפתיח. אתה בן 17, כבר מתכנן בשקט בשקט את העלייה שלך לארץ. סבא שלך פתאום קורא לך לשיחה, ידעת מה הוא רוצה ממך? זה היה בקריסמס, בחופשת חג המולד הנוצרית, גיל 16 וחצי. אני לומד באוניברסיטה טכנית בטביליסי בגיאורגיה, ומודיעים לי שתהיה לי שיחה עם סבא שלי בערב בשעה 9. זה היה פחד אימים שסבא הגדול, המפורסם, המכובד, המשפיע, קורא לנכד שלו לשיחה בארבע עיניים. זה רגע מכונן, והכנתי את עצמי ברעדה, בכבוד ובהדר לכבודו, אבל היה לי חששות, היו לי חששות. האם סבא שלי היה מאוד מכובד ומקובל ומשכיל וחכם? אברהם מיכאלשווילי, אחד מראשי השבט של היהדות בגיאורגיה, ואסר עליי לפני שנהייתי סטודנט לדבר על ציונות, לדבר על ישראל, להזכיר את ירושלים. אסר עליך? אסר עליי. למה? כי ידע שאני ציוני
כי היה חשש שהשלטון הקומוניסטי יפגע בנו דרכי, דרך המשפחה, לשושלת, עלולים לאסור אנשים, עלולים להגלות אותם, ולכן כשנשלחתי להיות בגיל 16, להיות סטודנט בטבליסי, היה צריך להיות פי חתום ולא לדבר ציונות ולא יהדות, ואנחנו אנשים דתיים היינו, דתיים מתקדמים כאלה, משכילים, ושהוא קורא לי לשיחה, הוא יושב שעה 12 עם הפנים צפונה, ואני שעה 9. הוא יושב עם הגב אליך. עם הגב אליי, והוא שואל אותי שאלה ראשונה, אני רועד כמו ברווז ששט על המים, זה נכד שהוא לא ראה 3 חודשים, כן, או 4 חודשים, והוא אומר לי ככה, תגיד חוליגן, שם כולם יהיו יהודים לדעתך? בשנייה הבנתי במוח שלי שהוא מדבר איתי על ישראל, שהוא בעצמו אסר לי לדבר, להזכיר את השם שלו, והוא לא שואל אותי שאלה ראשונה, מה שלומך, איך הלימודים, הוא שואל אותי, האם שם כולם יהיו יהודים? ואז התפרסתי כמעט בדמעות, אמרתי, סבא, אברהם, ראית מה עשו, אפילו אני מתרגש עכשיו, ראית מה עשו ב-67, איך כבשו את כל העולם הערבי, איך ניצחו, אלוהים איתם, אנחנו צריכים להיות איתם. ואז שקט ודממה. ואחרי 10 דקות הוא עוד פעם מחטיף לי מבט ושואל, אם כולם יהיו יהודים, מי ידבר אמת? וואו. עכשיו, אנחנו לא מכרנו בית, לא מכרנו כל מיני דברים, אבא שלי לא מכר את העסק, כי הוא קיבה אולי לחזור. עוד יהיה תקווה משם לחזור לפה. אתה מבין את זה? בעיירה שלנו קולאשי במערב גיאורגיה הייתה עיירה של 10,000 יהודים בערך, עם 7 בתי כנסת, מקוואות, בתי אלמין, בית השחיטה, תלמוד תורה ויהדות לתלפיות. מה שלא התקיים בשום מקום בברית המועצות, רק שם. תגיד, מתוך אותם 10,000 אנשים שהיו בקולאשי בעיירה שאתה גדלת בה, כמה נשארו היום? אם בכלל, כמה עלו לארץ? אף אחד. ביום שהרבנים, אני חייב לספר את הסיפור של הרבנים, היו 3 רבנים ממשפחת ביחלשווילי, קראו להם חכמים, חכם משה, חכם בן ציון, וחכם יעקב, שהזכרה שלו בדיוק הייתה השבוע. ואלה היו מושפעים מחב"ד, מחסידות אוקראינית, משהו כזה, ואלה אחרי מלחמת ששת הימים, שנה אחרי, ב-1968, הבריחו את עצמם בשגרירות הולנד, במוסקבה, ולמעשה גזרו על עצמם גזר דין מוות, התריסו לשלטון הקומוניסטי, ואמרו להם, או שעולים לישראל, או שתוציאו אותנו להורג. וכולם הספידו אותם, כל העיירה, כל היהודים, ברור שיוציאו אותם להורג אחרי משפט ראווה, ואנדרי גרומיקו, כנראה הדבר הזה על ידי הולנדים שהיו אז מאוד פרו-ישראלים בשנות ה-68, הסיפור הודלף למערב, וגרומיקו ומשלטון רוסי, סובייטים מצמצו ושחררו והעלו את 3 הרבנים האלה לישראל. אלה פתחו את שערי הברזל של עלייה מברית המועצות. לפני שחומת ברלין התמוטטה, העלייה התחילה מגיאורגיה, מהעיירה קולאשי, שאליהם הצטרפו כותבי 18 משפחות, מכתב חי משפחות ששלחו לגולדה מאיר ולאומות המאוחדות, מכתב שכלל יהודי קולאשי, יהודי קוטאיסי, זה עיר במערב גיאורגיה, אינטלקטואלים, לא רק רבנים, שלח את עמי ויעבדוני. המכתב הזה הוקרא באומות המאוחדות, בכנסת, ויש לי צמרמורת עכשיו שאני מדבר איתך, וככה התחילה עלייה של יהודי ברית המועצות. אני סבא, אנחנו מדברים על שנת, מה, 79? 79, 78, 79 התחילה העלייה, אנחנו עלינו בשנת 71, סבא, עם 3 הילדים, ואני לא ראיתי לצערי את סבא יותר בחיים,
כי שהייתי בדרך במשלחת השנייה עם אבא שלי, אני ודודים שלי, הוא נפטר בדרך הזה שהיינו. אז רגע, אפרים, אתה, לפי מה שאני מבין, אתה היית בעצם מהראשונים מיהודי גיאורגיה שהגיעו לארץ? כן, כן. מהראשונים, היו לפני כן אנשים שהגיעו, אבל, ומה שצריך להגיד, כאשר המבוגרים הודיעו שם החלום שאנחנו מתפללים, מה היה היהדות שם? אמונה, ערכים, מה שאנחנו נדבר אחר כך, שאין כרגע קונסנזוס במדינת ישראל, לא על גבולות, לא על תנך, לא על אמונה, לא על ערכים, לא על צבא אפילו, לפי מה שראינו אתמול, כן? לימודים לצבא. אתה מדבר על החוק שהיה בתחילת השבוע, ממדים ללימודים, אנחנו ניגע בזה. אין קונצנזוס בעם ישראל, במפלגות ישראל, זה מה שמחביר. אין הסכמה על כלום. אבל רגע, לסגור את הסיפור על גיאורגיה לפני שאנחנו נכנסים לישראל היום. ואנחנו, תוך 3-4 שנים, רונן, 70% מהיהדות של גיאורגיה התרוקנו לישראל. תוך 3-4 שנים. אז אני רוצה רגע לשאול אותך. איך ילד בן 17-18 שמגיע לארץ, אני מתאר לעצמי כמעט בלי שפה, עם מעט מאוד משפחה, עם מעט מאוד מכרים, מתחיל בעצם את הקהילה, אתה מהראשונים שהתחילו את הקהילה של יהודי גיאורגיה. רגע, תני לשים את השאלה, איך ילד כמוך משתלב בצהל והופך עם הימים לאלוף משנה, ועוד מייצג את צהל, נספח צהל בברית המועצות, איך, ספר לי בכמה משפטים, איך קורה דבר כזה? קודם כל, אתה יהודי, אתה חייב כל הזמן להיות חכם, להיות מתוחכם, לשרוד, ואחר כך לפלס את הדרך, כי כולם מפריעים לך. בברית המועצות יהודי לא יכול היה להיות שופט, ולא יכול היה להיות ראש המשטרה. יש תחומים שסגורים בפניך, ואתה צריך לפלס את הדרך. ובהיותך נער בן 16 שאני מתקבל לאוניברסיטה ביוני 1971, אני יליד 1955, שאני רואה עכשיו הנכד שלי זה שמיים וארץ. בין ילד בן 16 של אז לילד בן 16, לילד בן 16 של אז מלפני 50 שנה היה יכול לנהל חצי עולם, הוא היה חייב להיות מוכשר, סומכים עליו במשפחה, כמו שאני קורא היום לנכדים שלי, ממשיך השושלת. סבא שלי אמר לי, אתה ממשיך השושלת שלי, זה אחריות עצומה להמשיך את השושלת, אני מאיפה אני, במעשים שלי, בתחכום שלי, אני חייב להמשיך את השושלת. ולכן אתה כל הזמן שואט לכיוון מטרה גבוהה מאוד שסימנו לך. אתה חייב להגיע. מהרגע שנחתת בארץ בעצם אמרת לעצמך, אני הולך להגיע רחוק? להפך, רונן. מרגע שסבא אמר עולים לישראל, ברגע ש67 שמעתי פעם ראשונה שהיה מלחמת ששת הימים, אני סימנתי את המטרות שלי, אני צריך להיות קצין בצבא הגנה לישראל. לא ידעתי אפילו איפה זה ישראל. על המפה בברית המועצות לא מסומן ישראל, כן? באותו תקופה. לא יודעים מה זה. פלסטין כתוב מרוח על כל המפה, אתה לא יודע, אבל אמונה מכוונת אותך. אז מתי התגייסת לצהל? אני למעשה בגיל 17 עליתי לארץ, סטודנט, ישר התקבלתי למכינה בטכניון, והמשכתי ללמוד בטכניון, והייתי עתודאי. בשנת 1976 התגייסתי לצהל, עתודאי בגיל 21, נשוי עם ילד. תגיד, ו-30 שנה לאחר מכן, אתה כבר בתוך הצבא, ואתה איש קבע, ואתה קצין, ואתה אלוף משנה כבר, ואתה נשלח לרוסיה להיות נספח צהל. כבוד אדיר הרי. ספר לי על הרגע הכי מרגש בסגירת המעגל הזו. תראה, שמו לי המון רגליים בצבא. זה לא היה ישראל ראשונה, ישראל שנייה עכשיו. אז היה ישראל ראשונה. מה, אני כותב ספר עכשיו, שהספר ייקרא פורץ דרך וסוגר מעגל. למה סוגר מעגל? כי בכל מקום שהייתי חייל, חזרתי לפקד על היחידה הזאת, או על היחידה האקדמית, האקולוגית או צבאית של אותו, של אותו בסיס או אותו אגף. כי איפה שאמרו לי, היהודי הזה, הגרוזיני הזה, הרוסי הזה,
העולה חדש הזה, מי הוא בכלל, ביקשתי שם לחזור להיות המפקד שלה. ואני מוכרח להגיד לך רק סיפור אחד. 21 ינואר 2001, נשיא מדינת ישראל מבקר בקרמלין. ביקור רשמי, משלחת ענקית של ישראלים, בעלי תפקידים, אנשי עסקים, נשיא מדינת ישראל. קדימה, מאחוריו, אפרים מיכאל, אתה מדהים? ופוטין, הנשיא פוטין, שהוא כבר היה השנה בתפקיד, התקווה מתנגנת, והפרוטוקול אומר, רונן, שני בכירים עומדים מצדך שמאלה וימינה, ומנגישים אותך ומלווים אותך לנשיא. לצד ימין שלי עמד שר ההגנה איוונוב, לצד שמאל ראש העיר האגדי של מוסקווה, לושקוב, ואני מונגש לפוטין, נשיא פוטין, ולדימיר פוטין, הוא קד לי קידה, ואני מצליח... הוא קד לך קידה? למרות שהוא הנשיא? לא, כן, כאילו, ברוך הבא. ג'נטלמנית כזאת, כן. ג'נטלמנית, כן, ואני מצדיע, ואני רואה, מיכאל שטראוס, זיכרונו לברכה, ראה אותי בוכה, בנקל בנק ירושלים, לא זוכר את שמו, אחר כך שאלו אותי למה, ואני מדבר לסבא שלי בקבר. וואו. אני מתרגש שאני אומר את זה. אני אומר, סבא אברהם, אני בקרמלין, איפה שקרתו הגליה, מוות, בתי סוהר ליהודים. עכשיו המלך שלהם נקרא נשיא. ברית המועצות נפלה. אני עליתי לישראל. ואני כאן. אלוף משנה, אפרים מיכאלי, נספח צה"ל וראש משלחת משרד הביטחון ברוסיה. בזה אני סוגר מעגל. כאילו הוא ענה לי מהקבר, גם בילדות היית שובב וחוליגן, וגם עכשיו אתה מסלף. לא יכול להיות שדבר כזה קורה. זה היסטוריה של עם ישראל. וואו. זה סגירת מעגל ענקית. אף אחד, אני לא מכיר אנשים שיעשו את זה בחיים שלהם. אפרים, מיד לאחר הפרסומות אנחנו נדבר גם על ישראל של היום, 2022, איך אתה רואה את כל מה שקורה בארץ, וגם על הפרשנות שלך לגבי מה שקורה כיום במערכה באירופה. יהיו איתנו, אנחנו מיד חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו כאן בספשייל פרספקטיבה אחד על אחד עם אלוף, עם אלוף משנה במילואים אפרים מיכאלי. מי שצפה עד עכשיו, אני מאמין שמאוד התרגש מסיפור סגירת המעגל. איך ילד בן 17 שעוזב את הכל והולך אל הלא נודע, מגיע לפסגה בעצם, ואז אלוהים, אני לא יודע איך להגדיר את זה, הגורל מחזיר אותך חזרה לאותו מקום, אבל מה שנקרא עם מגבעת ועם... מדהים של צהל, הוא מייצג כבר את אותה מדינה. אפרים, עכשיו אני קצת יותר מבין מי אתה ומה מניע אותך, ואולי אני קצת יותר מבין גם את הפוסטים האחרונים שלך. אתה לפני כלפני עשרה ימים או שבועיים העלית את הפוסט בפייסבוק, אנחנו כרגע רואים אותו על המסך, שאתה כותב שם 19 יהודים נרצחים בארץ תוך חודש, ואתה ממשיך ואתה מתאר את הסיטואציה, אתה אומר דגלי חמאס באום אל פחם, דגלי פלסטין בהר הבית, ואתה ממשיך ואומר אף אחד לא נותן דין, אנרכיה וכאוס מתקרבת ויכול למוטט את המדינה מבפנים ולא מבחוץ, ואתה ממשיך ואומר בושה למדינת ישראל, לממשלת ישראל, איבוד משילות, לאן הולכים מכאן, ואז אתה ממשיך ואומר אנחנו נמצאים במשבר מנהיגותי ומשפטי גדול מאז קום המדינה, מערכת הצדק והמשפט בקריסה, השנאה והקנאה בין היהודים בישראל, שנאה פנימית, מיעוט ערבי קם עלינו. תשמע, אני לא אמשיך עם כל הפוסט הזה, אבל אתה מתאר מצב מאוד מאוד קשה.
עכשיו אתה גם איש תקשורת, ואני רוצה לשאול אותך, אתה מפרשן במהדורות, אנחנו רואים אותך כמעט מדי ערב בערוצים השונים, ואני רוצה לשאול אותך עם יד על הלב, אפרים, כמה מתוך מה שכתבת זה לקחת את המצב ולתת לו איזה אמפליפייר תקשורתי כדי לקבל תגובות, וכמה באמת אתה חושב שהמצב כל כך מסוכן? כי הרי היינו כבר במצבים מסוכנים. אפרים, אתה עברת את 73, מלחמת יום כיפור, עברנו ימים קשים. מה שונה היום במה שהיה בעבר, ולמה אתה כל כך נשמע כמעט חסר תקווה? רונן, והצופים העיקרים, היום חשבתי על השאלה הזאת, שתשאל אותי. כי זה פוסט היה מאוד ויראלי, גם הרבה הגיבו לך על הפוסט הזה. מי שמכיר את היסטוריית העם ישראל, אותו דבר קרו בחורבן הבית הראשון, מה שהם קוראים, זה לא בית המקדש רק, חורבן האומה הראשונה, חורבן האומה השנייה, איסים, פרוסים וכתות כאלה שאי הסכמה וחוסר קונסנזוס לאומי. אני גדלתי יחד עם רבים אחרים על ערכים מסוימים שלפחות הייתה הסכמה של חלק מסממני לאומיות שלנו. אבל למה הגענו כרגע? הגענו שתנ"ך שלנו לא מקובל על כל הזרמים, גבולות מדינת ישראל לא מקובל, שיטת המשפט לא מקובל על אף אחד, על הזרמים, שבטי ישראל מפורדים, וצהל לא מקובל על ה... לא נשאר לנו פרות קדושות, שחטנו את הכל בגלל גחמות פוליטיות ומשחקי התקשורת ואתננים אישיים. אני אסביר לך למה אני מתכוון, אוקיי? אני ישבתי עם פואד זכרון לברכה. פואד בן אליעזר. שנת 2003, מיד שחזרתי מתפקידי ברוסיה, ואוכלים איתו צהריים בכנסת. על המסך של הטלוויזיה רואים את הנאומים מתוך הכנסת. שתי אנשים אני צפיתי איך הם רצחו אחד את השני על המסך של הטלוויזיה בתוך הכנסת. כן? אחד מהם חי עדיין, ואני לא אזכיר את שמו. Okay. השני היה, זיכרון לברכה, יוסי שריד. יוציא יוסי שריד ראשון, יושב בשולחן לידינו. ויוצא השני אחרי רבע שעה, והם עושים ככה, תן יד, תן יד. איך הכנסתי לך, איך עשיתי לך, ואיך אני הגבתי לך? מסתבר שהם מביימים את זה, ומציסים את הציבור מאחורה. רוב ההצגות האלה אנחנו רואים בהקלטות מוסתרות בכנסת, מצד שמאל ומצד ימין, לא משנה מה. אנשים משתמשים באידיאולוגיה גבוה גבוה בשביל להשיג אתננים מסוימים ולפלג את העם. העם הזה לא נשאר לו שום דבר קדוש כבר. לא דגל, לא המנון. אם שולחים נציגה של מדינת ישראל, אני הייתי נציג של מדינת ישראל, והיא אומרת, אני לא קראתי עדיין או לא למדתי את המנון מדינת ישראל, לאן הגענו? מדינת ישראל חיה בזכות מזוג גלויות, מזוג הזרמים, המוחות שמביאים, העולים עם הישראלים המקומיים, סטארט-אפים למיניהם, ואנחנו, האומה שמאירה, איך שמעון פרס אמר, לעולם את הדרך. אור לגויים. שמעון פרס אמר, זכרונו לברכה, אם לא עשרת הדיברות, העולם היה חי בחושך עדיין. איבדנו את הערכים האלה, איבדנו. אתה יודע, אפרים, מי שמקשיב לך, ואני מקשיב לך, וגם הייתה לנו שיחת הכנה לפני כמה ימים, אתה לפעמים נורא מבלבל. כי מצד אחד, אתה ציוני ברמה חבריך, ואתה מדבר כמו ציוני נלהב, שעוד לא עבדה תקוותו. מצד שני, הדוגמאות שאתה נותן הם כל הזמן מהשמאל, דיברת רק עכשיו על יוסי שריד, על שמעון פרס, אתה גם כותב בפוסטים שלך, אתה כותב חייבים להגדיר את גבולות המדינה מחדש, אני לא מבין מה אתה, האם אתה ימין, האם אתה שמאל, האם אתה מרכז, אתה גם לא בפוליטיקה, אז נורא קשה לשייך אותך פוליטית.
למה אתה מגדיר מה זה ימין ומה זה שמאל? מי אמר שמי שיגדיר ימין ושמאל זה הגדרות אולטימטיביות וכולם צריכים להיכנס לכולם? נכון, אני מסכים איתך, אבל זו איזושהי נורמה בכדי להבין איפה אתה נמצא. אני פטריוט ישראלי, ולכן אנחנו בין ירדן לים התיכון, יש פה קרוב ל-12-13 מיליון איש, ואנחנו חצי חצי. אז מה נעשה אם יום אחד ייכנסו? רק לפני שנה שרפו לנו 10 בתי כנסת, לא בקישינב, לא במוסקבה, לא בברלין, פה בלוד, בלוד. ואף אחד לא יושב בכלא, כולם, נעשה סולחה, סולחה. זה, בוא חבר'ה, נגיד את האמת, נגדיר את הבעיה, שהרופא מגדיר את הבעיה, את הדיאגנוסטיקה, ברור, אי אפשר לתת טיפול תרופתי. בוא נתקן את הגבולות, נפתח מסע ומתן. את חייב להיות אזרח ישראלי. לא יכול להיות שאזרח ישראלי הוא אזרח ישראלי, מקבל עבודה, מקבל תאורה. מה זה בוא נתקן את הגבולות? למה? לגבולות 67 אתה רוצה? לא, לא. נתקן את הגבולות זה לעשות תיקוני גבולות כלליים. אז רגע, אפרים, אתה בעד שתי מדינות לשתי עמים? כבר לא. אז בעד מה אתה? אנחנו רוצים להשיג שני דברים. אחד, שיהיה גבול ברור, והשני, שהאלה שיחיו איתנו בשכנות, יהיו איתנו בשלום. אנחנו חייבים לדאוג להם גם כן כלכלית. אז תגיד, למה אני לא רואה אותך בפוליטיקה? למי שייך הפוליטיקה? מה זאת אומרת למי? לפוליטיקאים. איך נבחרים בפוליטיקה? פריימריז. תיכנס למפלגה, פריימריז. כמה מפלגות יש בישראל שנבחרים בפריימריז? הליכוד. שתיים. אוקיי, שתיים. הליכוד. לי יש בגיל שלי. והמערך. רגע, לי יש בגיל שלי, עם האוטוריטה שלי, עם הדעות שלי, עכשיו יכולת לגייס, ללכת, להחתים 10,000 מתפקדים במפלגה זו או אחרת, ולתת להם דמי תשלום, שאחר כך יהיו קבלנים ויצביעו בשבילי. נראה לך השיטה הזאת? הבנתי. אתה מבין? כלומר, אתה אומר, הכל מסחרה, אתה לא בנוי למסחרה הזאת. הם לא פטריוטי. הם הכל מציגים. וחוץ מזה, התקשורת שמובילה היום את הגחמה, את הקידום מחירות של הפוליטיקאים, מכשירה. אתה כבר בחדשות יכול לראות, לפי חדשות, את מי מכשירים על הקווים להיכנס לפוליטיקה, לפי מי שמביאים באולפן פרשנים שלא יודעים לפרש אולפן. מביאים אותך הרבה לאולפן בזמן האחרון. אני, שהם מביאים אותי. אז אולי הם בונים אותך, אפרים, אולי הם בונים אותך בלי שאתה יודע. הם מביאים אותי בגלל שאני זן שונה ואני מפרש אחרת מכולם. אני לא שייך למכון מחקר שמקבל משכורת מארצות הברית או מאירופה. אז זהו, אז אתה יודע, פה אתה, בדיוק אנחנו זולגים לשאלה הבאה שלי, מתחום ההתמחות שלך בעצם. תגיד, אנחנו לא ניכנס כרגע לכל מאזן הכוחות העולמי שלדעתך הוא משתנה, ואני שמעתי את הניתוחים האלה, ואני גם מזמין כל מי שמעוניין לשמוע עוד, להיכנס לפייסבוק שלך. אני רק רוצה לשאול אותך, תן לי הערכה. איך אתה רואה את המשבר באירופה מסתיים? האם אנחנו בדרך חס ושלום למלחמת עולם שלישית, או שזה ייגמר במה שנקרא אזורית? איך אתה רואה את הסיפור נגמר? תקשיבו, לא מלחמת עולם שלישית. לדעתי יבוא הזמן שנשיא חלש במערב, שהוא ממש חלש, לעומת נשיא מאוד דומיננטי במזרח, ויבקשו מנשיא סין שיתערב, ונשיא סין הוא היחידי שיכול להוביל את הניהול מסע ומתן, לא נשיא טורקיה ולא ראש ממשלת ישראל, אלה לא... ובינתיים לא... הם שומרים אותו בצד, כלומר עוד לא נגעו בעזרה של סין בעצם. הוא האריה הגדול, כי פוטין מתואם איתו עם נשיא ג'י, אבל ארצות הברית, מה שפוטין רוצה
להחזיר את אקס פריט המועצות להגמוניה של חלוקה ושליטה בעולם. אמר לביידן, בוא נשלוט על העולם, העולם צריך מישהו שינהל אותו. ואנחנו חייבים... אפרים, עם השאלה, הזאת, אנחנו, עם השאלה הזאת אנחנו נסיים, ואנחנו ננסה לענות עליה אולי בתוכנית הבאה. אני רוצה מאוד להודות לך. אני מודה לך ולכל עם ישראל, ומודה לך שהצלחת לרגש אותי, כי סיפור חיים שלי זה סיפור של העם הזה, של התקומה שלנו, של היהדות שלנו, ואנחנו חייבים להיות חזקים, להשריש ולקצור במדינה הזאת. זו מדינה שלנו, אין לנו ארץ אחרת. אמן, ואתה גם מאוד ריגשת אותנו. תודה רבה אפרים, והמשך ערב מצוין. תודה.